אומרים לו את שאלה יקירה. תשמעו יקירה. מהימים האחרונים מגיעים שאלות לכהל אצלם, פקסים כל היום מגיעים שאלות, שאלות שונים. באחד המסעדות היוקרתיות הקשירות, נכנס בן אדם שהמראה שלו הוא בעל חזות ערבית. ופה אפשר קצת נפוח, מישהו ראה אותו, התחיל לצעוק, מחבל, מחבל! כל מי שהיה במסעדה, כולם ברחו. רק איך ברחו? בוא נגיד לכם איך. חלק היו באמנה השלישית, בקומפות. הם ברחו אחרי הקומפות. כן, את הקומפות הלאה ככה, את המשיעה, השולחן, הוא ברח. ואתה יודע שקרה, הוא לא חזר. חלקם היו באמנה השנייה, בבשר. אחרים היו בדגים. אחרים היו שם באקדומה. הוא קיבל שם אשכולית חתוכה. כולם ברחו. בדרך שמרו שולחנות, שמרו כיסאות, שמרו כלים. ליהודים הייתה ששון ושמחה, היגון והנחה היה. אחרי שכולם הצליחו לברוח, הגיעו שתי מאבטחים ממסעדה סמוכה. שמעו צעקות, בא מיד עם נשק, תפסו אותו, מתברר יהודי. מה יש לו פה? לא סכין ולא אבדיח, יש לו פה משהו, אני לא יודע, איך הולך ברחוב כשיש לו חסות ערבית? תפוח. תפוח, אומר יוסי. תפוח. נה. יש לו, אני לא יודע. אדם כזה, אם בא לחסות ערבית, הוא כנראה לא מאמין. הוא לא מסתכל על מראה ולא יודע שהוא נראה כמו ערבי. איך הוא הולך עוד הולך ככה? בטן כזו שלו, לא יודע שהוא עלה, עבדו עליו. שחררו אותו. אבל מה כן? בעל הבית יודע מי צעק בהיסטריה מחבל. זה הוא יודע. הוא קורא אותו לדין תוירו. אתה הפסדתי לאלפי שקלים. רשת כבר היו כאלה פציינטים שעשו עם הקומפון ולא באו לברך ברכת המזון. צדיק. יכול להיות שבבית הם בירכו, אבל פה לא בירכו. והיו גם כאלה ששברו כלים, צלחות. היום מסעדות יוקרתיות, לא נותנות פלסטיק, צלחות יוקרתיות, רגע, כן, יפה, אלפי שקלים, קראתו לדין תוירו. למה צעקת? למה הברחת את כולם? ישבנו לו. כתוב אצל מוישה רבינו, שהקדוש ברוך אמר לו, מה אתה מחזיק ביד? אז הוא אומר, מטה, תזרוק את זה על הארץ. והשליחהו ארצה, והנה נחש. ויאן נס משה מפניו. שואל רבינו הנציב עם הלוז'ין, מאיפה הוא ברח? ולאן הוא ברח? הוא מדבר עם האלוקים, מאיפה, ממי אתה בורח? מה אלוקים? אתה נמצא פה, מה, ממי אתה בורח? אלו, תגיד, לאיפה אתה בורח? איפה יש לך מקום אחר? אז הוא התכונן על מוישה רבינו. אומר הנציב, שכל שכל, רגש רגש. ממצבים של פחד אי אפשר להימלט. אין להימלט מפחד. פחד זה פחד. פחד זה דבר נוירו ממש. אי אפשר להימלט מפחד, אי אפשר להימלט. כולם יודעים שהבן ישראל לו רבה. לרבה שלו קראו, עבדאללה סומך. עבדאללה סומך. איפה הוא למד? בבגדד היה בכנסת שקוראים לזה זליחה. בית מדרש זליחה, כן. שם הוא למד. הלך מישהו וסיפר עליו שהוא מתיר את שבועות של נשבעין הממשלה. בשלט בגדד, המחלקה של ניסים הייתה בנויה שהפקידים אמרו, לפי ההשערה שלנו, זה הרוויח כך וכך, זה הרוויח כך וכך, עושים מס הכנסה. איך, מכונת אמת לא הייתה אז. איך משטרת בגדד יודעת אם עומד? כל אחד שמציר חב וישבה. שם הם נשבעים, ויהודי חייב להישבע על תנך. באים לבית המשפט, והוא נשבע, אני נשבע, שכך וכך יבח. דבר מעניין. אז מישהו שמע שבערב יום כיפור מתרים את כל השבועות. הלך מישהו וסיפר על המושל שבגדד. הם צוחקים לך, יהודים, הם נשבעים, אגב הולכים לבית הכנסת,
ויושבים מהאש והרבנים, והרבנים כולם מתחילים את השבועות. זה אמת מה שהוא אמר. שקר וחזב! שבועה שאדם נשבע לחברו אפשר לתת. אדם מג'נון. ומרובן נשבע לשבוע בבית הדין. בית יכול את זה להתיר. מה בית יכול להתיר? אדם נשבע לעצמו שבועה שאין סיגריות. שבועה. גם את זה לא יתירו לו, כיוון שהיום יודעים שזה מזיק, לא יתירו לו את זה. הדברים שאדם נשבע, אבל אדם נשבע לחברו, איפה הוא יכול להתיר את זה? אין דבר כזה, אבל אלילו אלילה ליהודים. מלכו, שמעו שראש, ראש החכמים, ראש המועצה של חכמי התורה זה עבדאללה סומך. הוא ישב בביסמת ראש, ושלחו שתי שוטרים. אתם יודעים מה שקרה? לא יאומן. הם נכנסו, הוא לא ראה אותם. הוא למד עם התלמידים שלו, הם עוד שקוע בתורה. צריך לדעת שהיה איש אלוקים, אני צריך לדעת. השוטרים ראו אותו, התעלפו. פשוט התעלפו. מפחד. מפחד לראות אותו. התעלפו. יראו אותם וחזרו למשטרה. הם מספרים למשטרה, הם מספרים שהם התעלפו. שלחו עוד שתי שוטרים אחרים. זה מה שקרה איתם? גם. גם התעלפו. זה מה שקרה עוד, שלחו שלישים. גם. גם התעלפו. המשטרה אומרת, אפשר, אני לא יכול לחסל את השוטרים שלי. נודע לרבי עבדאללה, הוא לא ידע זה בשעת מעשה. הוא כל כך שקוע היה בתורה, הוא לא היה רב שמקבל מזכורת. גם הבן ישראל, הוא לא קבל מזכורת מהממשלה. הבן ישראל ניזון מהתלמידים שלו, שנסעו לאודו. ושם בעודו הם עינו עשירים מופלגים. מזה הם שלחו לו, שלחו את הישיבה שלו, משם הוא התפנס ומשם הוא חי. רבי עבדאללה סומך נודע לו הדבר, שהמשטרה שלחה לו, אז הוא ראיתו לבד ילך, מול סרח, הוא בא שם, המושל גם כמעט הלך להתעלם. המזיק לו בידיים שלו להתעלם. הלך והסביר לו, אמר לו, בוא נביא לך את השולחן הראש שלנו, יש לך מתרגם, בוא יתרגם לך, תרגום חופשי. הראה לו, אי אפשר להתיר שבועות שאדם נשבע לחברו, לממשלה ודאי שאי אפשר. מה שדינה דמלכותא דינה, אין דבר כזה, מיסים צריכים לשלם, אלא אם כן הם מקפחים יהודים. יש משל שלטונות שמקפחים יהודים, יהודים משלם יותר, זה אפס. אבל כל מי שכל ממשל, שהמיסים שלו הם ביושר, מה זה ביושר? סביר. וזה לא, לא מוגזם ולא שום דבר אחר, אין דבר כזה. הוא הלך שם, שם אין פחד. אבל אני רוצה להגיד לכם, יקיריי, כולם יודעים מזה, מי שבא לעצר לרבי עבדאללה סומר, אני נתקם בפחד נוראי, הוא לא, לא שולטים. או ילבון או שלא שולטים על עצמם. אומר הנציב, מוישה רבינו ראה את הנחש, הנחש אלוקי, הוא התעלף וקיבל פחד. אי אפשר לעמוד נגד פחד. אין לעמוד נגד פחד. והגמרא אומרת, אסור לאדם להכניס לעצמו למצב של פחד. הייתי בשוויץ, וראיתי שם את הרכבת, איך קוראים לזה רכבת אווירית? לא, לא, לא. מעבורת. לא, לא מעבור, קבלים, קבלים. איך? קבלים, רכבל, רכבל. רכבת, רכבת. רכבת, רכבת. רכבת, רכבת. רכבת, רכבת. רכבת, רכבת. זה בשם העברית זה רכבת, זה כאן, זה פה בארץ ישראל, רכבת. רכבת. ראיתי שם עומדים אנשים עם ילד, והילד מפחד לעלות. צודק. אומר רבא לילד, תעלה, תעלה. אני ראיתי שהוא התקם בפחד. ניגשתי להגיע, אמרתי, אלו אדוני, אתה חוטא, אתה מזהר, אתה חוטא. אתה לוקח ילד, יש לו פחד גבעים. זה לא סתם גבעים. מכבית שוויץ. זה רואים שם את הגיהנום מתחת. שום תחתית רואים שם. ארי, מה זה? 10 קילומטר גובה, הולך באנגלר. אוהו, יש ממש פחד. אמרתי, מה? יש הרבה אנשים רגילים שלא יכולים להיכנס למעלית. כן, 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 בדיוק, זה פחד גבעים, זה עוד יותר גרוע. זה מקומות סגורים. מקומות סגורים. מקומות סגורים. אני רוצה להגיד לכם, יקיר הפסק שיש בתורת ישראל. הפסיכיאטרים לא נלהבים מהפסק הזה. עוד מעט תלך להגיד להם. זה נקרא פחד שאי אפשר, אדם אין שלטון על זה.
והילד שמצא, זה אוי ואוי ואוי אז אמרתי להורים, תראו לכם, אתם חוטים חד. אסור את זה לעשות מה שאתם עושים. הילד מפחד. הנציב פסק, מי שמתוך פחד ברח, אין כלונות. אמרתי לבעל המסעדה, הוא עשה את הדבר משום פחד, אין אדם שליט על פחד, אדם לא שליט על פחד. לא שליט על פחד, זהו זה.